צריך להבין, הנקודה המשותפת בין מערת המכפלה לבין שליחות אליעזר. זאת אומרת, הנושא שמספרים לנו על זה שישמעאל עזב וישמעאל חזר, הוא חוזר בפרשה, זה קושר דווקא לשרה. למה? כי רואים מתי הוא חזר, רק בסוף הפרשה, שזה קשור לאחר ששרה כבר לא נמצאת. עוד שחורה אומר שרק כאשר קבעו את אברהם, ולמה לא מספרים על זה לפני? לקרוא פה בעיה. שנייה אחת. אוקיי, לכאורה הכוונה פה שהקשר של ישמעאל הוא רק לאברהם, נכון? והנקודה של שרה שהיא משפיעה אלוקות רק לזרע שלה, נכון? אברהם גם משפיע אלוקות לזרע שלו, פשוט הוא יש לו הרבה זרע, הוא שייך להרבה גויים, לא רק לעם ישראל. אבל כל עוד שרה הייתה בתמונה, זה כאילו הדגש פרשתנו, שמסביר שמתי יכולים לחזור כל העניינים שקשורים לגויים רבים ולא רק לעם ישראל, רק בהסתלקותו של שרה. לכן הדגש פה על חזרתו של ישמעאל, שישמעאל עושה תשובה, זה יכול רק בהסתלקותה של שרה. כל עוד היא נמצאת, הוא לא יכול להיות שייך לאוהלו של אברהם. למה? כי אברהם, בכל הזמן שהוא קשור לשרה, זה חיי שרה, זה מה שקובע פה. למה? כי עיקר ההמשכה זה לזרע שרה. יובא עוד באות הזאת. הנקודה המשותפת בין מערת המכפלה לבין שליחות אליעזר לטייטל חיי שרה. הנקודה הקודמת הייתה, מה הקשר מה הקשר לסופה של הפרשה, לחזרתו של ישמעאל ולקבורה עם המשא ומתן עם בני חת. עכשיו אנחנו קושרים עכשיו את כל החלקים, שנראה איפה אנחנו אוחזים. עכשיו צריכים לתרץ את החלק הבא, שליחותו של אברהם, שליחותו של אליעזר. עניין זהו הנקודה המשותפת לכל שלוש הפרשיות בפרשתנו, נכון? למשא ומתן מערת המכפלה, לנישואי יצחק ולשליחות אליעזר להביא את הכלה, ובסוף גם לחזרתו של ישמעאל בקבורת אברהם. לכאורה 4 עניינים, 3 פרשיות. מערת המכפלה הייתה מקום קבורתם של אדם וחווה, שמהם יצא כל המין האנושי. לפי זה, אין למערת המכפלה לכאורה שום קשר מיוחד דווקא לעם ישראל, שזה שייך לכולם. בכל זאת רואים שאברהם השקיע מאמצים רבים וקנה אותה לקבורת שרה דווקא. ושם נמצאים 3 האבות והאימהות, והיא שייכת רק ליהודים. זו הוכחה לכך שישראל הם העיקר בצאצאי אדם וחווה. ולשאר האומות אין חשיבות כלפיהם. זה חידוש עצום. זה עיקר החידוש של השיחה, לכאורה. שעצם זה שהוא קונה את המערה לשרה דווקא, לא מודגש שהוא קורא את זה לקבורתו. מערת המכפלה לקבורת שרה, זה מקשר את מערת המכפלה לזרע שרה, היהודים, ואוטומטית מקשר את אדם וחווה וכל צאצאיהם דווקא ליהודים. וכל השאר זה אפשר לקרוא לזה שיעריים, בלשון עדינה. אחר כך מובא בפרשה עניין נעלה יותר בסיפור השליחות אליעזר. רבמותם של ישראל איננה רק על פני עמים שאין להם כלל קשר לאברהם, אלא גם על פני אלה שיש להם קשר מסוים אליו. כלומר, על אליעזר עבד אברהם, שעליו נאמר ששמו דמשק, מכיוון שהיה דולה ומשקה, דמשק, דולה ומשקה, ונוטריקון, מתורתו של רבו לאחרים. נכון, הוא היה נסמך לאברהם, והיה ממלא מקומו בהפצת התורה, ושם השם בעולם. ואף בסיפור על השליחות, מספרת התורה על הניסים הרבים שהראה לו הקדוש ברוך הוא, עד למילוי שליחותו של אברהם. ומהרחבת הסיפור לומדים חז"ל, כיוון שנכפל סיפורו, דבריו של אליעזר נכפלים בפרשה, על זה לומדים חז"ל שיפה שיחתם של עבדי בתי אבות מתורתם של בנים. נכון? עצם זה שזה נאמר על ידי תחתון יותר, שהוא לא הבן של, אלא העבד של, שזה מציאות יותר רחוקה, ושם רואים על גדולתו של הבורא, זה אהוב מאוד, ולומדים מזה דברים עמוקים מאוד. אחרי התורה אומרת, יפה שיחתם. לומדים את זה מההכפלה. ולמרות כל זאת, לא יכול היה אברהם לשדך את יצחק בנו עם ביתו של אליעזר. כי כאמור, בני ברוך, ואתה ארור, ואין ארור מדבק בברוך. כלומר, ללא התחשבות בכל מעלותיו של אליעזר, נכון? שיהיה סופר עבד. הרי ביחס ליצחק אין הוא רק בדרגה נמוכה יותר, אלא כארור לעומת ברוך. למרות שהוא היה קדוש עליון, נלחם איתו בכל המלחמות,
כתב לו את כל הרכוש שלו כדי שהוא ילך ויביא כלה ליצחק, לא חשש לרגע שהוא יהיה בעלים כפשוטו על כל הרכוש. היה מפיץ את תורתו והיה סומך עליו בכל ענייניו, עם זאת, ביחס ליצחק, ארור, נכון? ובסוף הפרשה, אני אמשיך לעוד דבר, מכיוון שהאותיות מאוד קצרות. ובסוף הפרשה מוסיפה התורה ומציינת דרגה גבוהה עוד יותר בעניין זה, שחשיבותם של ישראל היא אפילו על פני תולדותיו של אברהם, באופן שהתולדות האחרים אינם תופסים כלל מקום, לא רק העבד, אלא גם תולדות אברהם. לאחר שמספרת התורה, ויוסף אברהם, ויקח אישה בשמה קטורה, שידוע היא הגר, ותלד לו עוד בנים ובנות, נאמר, וייתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים נתן אברהם מתנות, נכון? ממש שי לחג כזה, סלסלת פירות, וישלחם מעל יצחק בנו, נכון? שהשאיר רק את יצחק, הוא ממשיך דרכו, וכל השאר, out the door. כך גם לגבי בני ישמעאל, למרות שהם תולדות ישמעאל בן אברהם, בכל זאת מיד מוסיפה התורה ומדגישה, אשר ילדה הגר המצרית שפחת שרה, מציאותו של ישראל וכל תולדותיו, עד סוף כל הדורות, היא אשר ילדה שפחת שרה, ולא השוואה כלל ליצחק בן שרה וצאצאיו כאמור. לפי זה מובן, מדוע רמוזה בתורה החזרה בתשובה של ישמעאל, בקשר לגבורת אברהם. הנה, הוא יענה על השאלה שנשאר לנו פתוחה מקודם. בכך שהוליך את יצחק לפניו. נכון? למה הדגישו להחזיר את זה פה, את הנקודה של ישמעאל, ולא קודם? כי הרי הוא עשה תשובה כבר קודם לכן. בפרשה אבל זה מודגש בקבורת אברהם. מה העניין? ייקח את ישמעאל שבגללו היה אברהם מוכרח לשלחו ביחד עם הגר, היה טענתו שהוא הבכור, מה שלכאורה מצד אברהם היה נכון, ובכור לפי דין תורה, נוטל פי 2. הוא לא הכיר באמת שהוא בן השפחה בלבד, שאיננו יורש. והיורש האמיתי הוא יצחק בן הגבירה. כפי שאכן אמרה שרה, גרש האמה הזאת זה את בנה, כי לא יירש בין האמה הזאת עם בני עם יצחק. לכן רמוזה חזרתו בתשובה של ישמעאל דווקא בעניין הקבורה לאחר פטירת אברהם, שאז ניכר במעשה שהוא איננו מחשיב עצמו ליורש, נכון שרואים כמו ששרה רצתה, ככה בפועל. איך רואים בפועל? שלמרות שאני הבכור ועכשיו המגרשת כבר לא נמצאת, אני עדיין נותן ליצחק ללכת לפניי. איך יכול להיות שיצחק הולך לפניי? אם אני באמת עדיין בן, אני חייב ללכת ראשון כי אני הבכור. למה יצחק הולך ראשון? כי אני לא בן בכלל. אני בן השפחה. ולכן זה לא רק שיצחק הולך לפניי כי הוא כאילו הבכור. יצחק הבן ואני העבד. ואת זה רואים, זה בעצם משקף עכשיו למה הודגשה חזרתו של ישמעאל דווקא בקבורת אברהם, ששם רואים במעשה בפועל שהוא הולך קודם, ואז רואים את הדגש, מה התוכן בפרשה? חיי שרה וצאצאיה. ואברהם הוא לא דגש פה. כלומר, אברהם בעצם הוא זה שממשיך הלאה את המורשת של שרה, ולא את המורשת של עצמו. המורשת שלו, אנחנו לא מתעכבים עליה. לכן רואים שעיקר מורשת אברהם הוא ההמשכיות של שרה, שהוא רק יצחק וצאצאיו. יפה מאוד, זה מתרץ באמת הקושיה שקודם ראינו שהייתה קצת פתוחה. לא השאירו אותנו יתומים מהאמת הזאת. דווקא בזה שהוא הקדים, אז את יצחק, הוא הכיר באמת והודה בכך שיצחק הוא היורש החייב בקבורתו, והוא בסך הכל, או ממש, בן השפחה. זה הקשר בעניינים שבפרשה לבין שמה, חיי שרה, שהרי בם בכל העניינים שדיברנו, המערה, שקושרת לשרה ולאדם הראשון את כל היהודים, השליחות של אליעזר שמביא כלה ליצחק להמשיך דרכו, וגם מדגישים מה אומרים באליעזר, על כל השליחות שלו מסופר, שיש באור עמוק על זה, בתוך השליחות שלו מודגש כל הזמן אליעזר מה רצה באמת, הוא קיווה בתוך תוכו לא למצוא כלה ליצחק, למה הוא רצה שהבת שלו תתחתן עם יצחק, נכון? אז זה כתוב, וזה גם הדגש, איפה זה מובא, בעזרת השם, תבוא לישיבה, אני אספר לך. אבל מודגש, מה העניין שמדגיש ומקשר את אליעזר לענייני חיי שרה, שקוראים לו ארור. נכון, משתמשים בסיפור על אליעזר להשחיל פה, כל מי שהוא מזרע אחר, הוא נקרא ארור ביחס לברוך. זאת אומרת, הזרע היחיד שנקרא ברוך, וזה מה שעולה, הן ממערת המכפלה, שהאדם הראשון נקשר לזרע שרה, הן מאליעזר שנקרא ארור, לעומת יצחק למרות שהוא היה איש קדוש, והן מהדיון על מערת המכפלה עצמה,
מה עוד נשאר לקשור? חזרתו של ישמעאל שנותן ליצחק ללכת לפניו, הכל קשור להדגיש את מעלתה של שרה ואת צאצאיה שלה, ולא צאצאי אברהם. למרות שכל הפרשה מלווה על ידי עניינים שעושה או אברהם, או יצחק, או ישמעאל, או אליעזר, בכל אחד מהם הדגש, נכון, מה שפועם מתוך הכתובים, זה דווקא הקדושה של שרה והמשכה. מדהים. האלו שוב, זה הקשר בין העניינים של הפרשה כולם, לבין שמה של הפרשה חיי שרה, שהרי בם, בכל הנקודות שהדגשנו, מודגשת ההשפעה של עבודתה דווקא, החיים האמיתיים, גילוי ההבדל שבין יצחק לישמעאל, בין יהודים לבין לא יהודים, ועוד כל שאר הדברים שהדגשתי עכשיו. יפה. ממשיך הרבי ונכנס עמוק יותר בעניין זה. כל זה עכשיו, ההקדמה לשיחה למעשה. איך אנחנו בזמן? מעולה. מעולה.